עיר הבית שעושה יציקות. יונתן מצלם וגיא עובד. אנחנו מנסים לעשות מים, למרות שזה נראה שחור עכשיו, זה אמור להיות כחול. גיא, כמעט זה נגע בבטון. אוי, שפרצת על כל הבטון. יובלים. אל תנסו את זה בבית. אל תנשמו את זה בבית. זה גם, קיבלנו הרלה. כי אתם יודעים למה אנחנו קיבלנו הרלה? כי זה פתוח. מה פתוח? זה פתוח. כל הכבוד. גיא, אני אספרו שזה הוא התייבש, זה לך? כן. יופי. אחד. זה אמור להיות דבוק. זה אמור להיות? זה אמור להיות פנאה. כן. זה אתה צריך חלק.